איך נראית פונקציה ריבועית? אז זה נורא נורא קל. פונקציה ריבועית יש אך ורק שני דרכים שבהם היא יכולה לראות. היא יכולה לראות מחייכת, והיא יכולה לראות בוכה. זה הכל. אין שום אופציה אחרת. איך יודעים אם הפונקציה מחייכת או בוכה? גם זה נורא נורא קל. לפי ה-A. זוכרים את ה-A? AX בריבוע ועוד BX ועוד C? אז אם ה-A שלי חיובי, הפונקציה מחייכת. ואם ה-A שלילי, הפונקציה בוכה. אז בואו נראה סתם שתי דוגמאות. לדוגמה, הפונקציה הזאת יכולה להיות 4x בריבוע ועוד 2x פחות 7. שימו לב, a גדול מ-0, ולכן זה בסדר והפונקציה מחייכת. לעומת זאת, כאן הפונקציה יכולה להיות מינוס 2x בריבוע ועוד 4x ועוד 11. לא משנה שכל אלה חיובים, הדבר היחיד שקובע אם הפונקציה מחייכת או בוכה, זה המקדם של ה-x בריבוע ה-a. כאן הוא שלילי, ולכן הפונקציה בוכה.